אז שלום לכולם, שמי אלי שלו, ובאמת חשבתי על רעיון של אנשים מגבעת קנדה, שכל אחד בתחום שלו יכול לתרום מכישרונו. הנושא שלי זה סדר ושכל בביטוחים. זה לא תהיה הרצאה שיווקית, זה תהיה הרצאה מלמדת. תוכלו לצלם מסכים, תוכלו לרשום. שימוש בצ'אט, תוך כדי הרצאה אני לא אצליח לראות. אז תשאירו את השאלות לסוף, והשאלות יהיו שאלות כלליות, אז תשאלו ברצון. שאלות יותר פרטיות, תוכלו לשלוח לי במייל או בוואטסאפ, ובסדר. אז אני אתחיל. אז הנושא הוא כמובן, הוא נושא על ביטוחים, לא על פנסיות, על ביטוחים, ועל איזה ביטוחים נדבר. סליחה. נדבר על ביטוחי בריאות, על ביטוח סיעודי, ביטוחי חיים, מה שנקרא ריסק, תאונות אישיות, מחלות קשות וביטוחי דירות. יש עוד ביטוחים, אני אתרכז בינתיים רק בזה. מה עוד נדבר? נדבר על כפילויות, חלק אמיתיות, חלק מדומות. נדבר על ביטוחים לא נחוצים, פחות נחוצים, ומה הביטוחים שאני קורא להם must. נדבר על מוטבים, יורשים, שאירים ומה שביניהם. נדבר על ביטוחים שיש לנו בתוך התוכניות הפנסיוניות, ואני אלמד אתכם איך לאתר את הביטוחים שיש לכל אחד, לאו דווקא בסדר הזה. קצת על עצמי, יש לי תואר ראשון בכלכלה, תואר שני במנהל עסקים. אני בעל רישיון של סוכן ביטוח מורשה, כרגע אני לא סוכן ביטוח, אבל אני ממשיך לשמור על הרישיון הזה. מבחינת תעסוקה, המקום העיקרי שעבדתי פה זה היה ג'וינט ישראל, עבדתי שם 20 שנה, עד לפני 12 שנים הייתי מנהל כספים של אחת העמותות בג'וינט, שנקראת אשל. מ-2008 אני עצמאי, עוסק בביטוחים ותוכניות פנסיוניות, ממש סוכן ביטוח, מכרתי ביטוחים. ובשנתיים האחרונות אני לא מוכר יותר ביטוחים, אלא אני עוסק בלעשות סדר בביטוחים ובפנסיות. בנוסף על כך אני מתנדב בארגון פעמונים, גם שם משפחות קשות יום שיש להם הוצאה גדולה שיש להם הוצאה גדולה על ביטוחים, אני עוזר להם להחליט איזה ביטוחים אפשר לבטל ואיזה ביטוחים חס וחלילה לא לבטל. אז אני אתחיל לדבר על ביטוח הבריאות, וקודם כל מערכת הבריאות בארץ שבנויה על 3 רבדים. הרובד הראשון זה מה שנקרא קופת חולים, סל הבריאות הציבורי במסגרת חוק בריאות ממלכתי. הרובד השני בשפה המקצועית נקראת שב"ן, אבל זה המשלים, מושלם, מכבי שלי, מאוחדת, עדיף, C, והרובד השלישי זה ביטוחי הבריאות הפרטיים והקבוצתיים. סליחה רגע, אוקיי. ואני אדבר על
אגב, כשאני מדבר על must, אז גם השב"ן, שירותי הבריאות הנוספים, אני קורא לזה must, בייחוד אנשים עם ילדים קטנים מצד אחד, נשים בתקופת הפריון, וגם גמלאים צריכים שיהיה להם לפחות את הרובד הראשון של השב"ן. אני מבקש מכולם לעבור למיוט. בבקשה לעבור למיוט. אני מבקש לעבור למיוט לכולם, כי זה מפריע. אוקיי, אז נדבר עכשיו על התפר בין השב"ן לבין הביטוח הפרטי. איפה יש כפילות ומה להפך אין אותו בשב"ן. נתחיל מהפרק שיש כפילות מסוימת, או אני קורא לזה גם השקה, עם השב"ן, וזה ניתוחים בארץ, במילים אחרות, בחירת הרופא המנתח. זה קיים גם במאוחדת עדיף ו-C ומכבי שלי, וגם בביטוחים הפרטיים או הקולקטיביים. לא בדיוק אותו דבר, אבל לכן אני אומר, זה לא כפילות, זה השקה. אפשר קצת לחסוך על ידי, אם רוכשים את ביטוח הניתוחים, במסגרת מה שנקרא משלים שב"ן, שזה טיפ-טיפה יותר זול, וכולל מה שמעבר לקיים בשב"ן. עכשיו, מה אין בשב"ן, וזה המאסט, זה שלושה דברים עיקריים, תרופות מחוץ לסל, מעצם ההגדרה תרופות שמחוץ לסל, לא בסל. אנחנו שומעים על אנשים שעושים התרמות בבתי כנסת, ברשתות החברתיות, במקרים מסוימים של סרטן, התרופות שהרופא ממליץ עולים עשרות אלפי שקלים, 20, 30 ויותר אלפי שקלים לחודש. זה לא נמצא בשב"ן. הדברים הנוספים זה ניתוחים ומחליפי ניתוח בחו"ל, והשתלות וטיפולים מיוחדים בחו"ל. לכאורה זה גם קיים בשב"ן, אבל שם צריכים לעמוד בשני קריטריונים, שני קריטריונים מצטברים. אחד, שזה מציל חיים, הניתוח מציל חיים, השני, שאין פרוצדורה דומה בארץ. ובדרך כלל לא עומדים באחת הקריטריונים. לכן אני ממליץ, וזה המאסט, והיום בביטוחי הבריאות הפרטיים אפשר לקנות לפי פרקים, אז אפשר אפילו לקנות רק את שלושת הפרקים האלה, תרופות מחוץ לסל, ניתוחים ומחליפי ניתוח בחו"ל, והשתלות וטיפולים מיוחדים בחו"ל. לפחות את זה שיהיה לפחות לילדים, יש פה, אני רואה אנשים מבוגרים, אז גם תבדקו שיש לה נכדים, לפחות את שלושת הפרקים האלה בביטוחים הפרטיים. עכשיו, הייתה רפורמה לא מזמן, ב-2016, בביטוחי הבריאות. יכול להיות שאתם מקבלים טלפונים מהסוכן או מסוכנים אחרים שמציעים לכם להוזיל ולעבור. באמת הייתה רפורמה ויש הבדלים, ויש דברים טובים בביטוחי הבריאות שלאחר הרפורמה, ויש דברים פחות טובים ברפורמה, ויש פה טבלה שאני לא אעבור אחד-אחד, אני אדבר רק על הדברים העיקריים. הדברים העיקריים הם שהביטוח הבריאות שנעשה החל מ-2016, הוא תמיד מעודכן, הוא תמיד עם
איך אני אגיד, מצב הבריאות הטוב ביותר, הטכניקות של הבריאות העדכניות ביותר. בעבר סוכן הביטוח היה צריך להתקשר ללקוחות ואומר להם, בואו, יש עוד משהו, תשלמו עוד 10 שקלים, תצטרפו. בחדש זה תמיד יהיה מעודכן. הדבר הנוסף שטוב בחדש, זה כולל גם ניתוחי מניעה, מה שלא היה קודם. קודם זה היה רק ביטוחים לצורך בריאות, ועכשיו יש גם ניתוחים שהם מניעתיים. בכל זאת, מה טוב בביטוחים הישנים? יש ביטוחים שבהם יש פיצוי. אם מישהו עבר את הניתוח, לא במסגרת הפוליסה הזאת, אלא צער רגיל דרך קופת חולים, הוא יכול לקבל פיצוי כספי על זה. אבל זה הפחות חשוב. היותר חשוב, לדעתי, זה שבישנים היה אפשר לבחור גם רופא שהוא לא בהסדר. ומקסימום משלמים את ההפרש. בביטוח החדש לאחר הרפורמה, אתה חייב לקחת רק רופא שבהסדר, אם אתה עושה את הניתוח עם רופא שלא בהסדר, ממש לא מכוסים ולא תקבל שום דבר. אז מה שאני מציע, ואתם אולי מקבלים טלפונים, בואו תחליפו, תוזילו, תבדקו בדיוק מה טוב לכם, מה לא טוב לכם, מה יש, תבקשו ממי שמציע, ממש שינתח את ההבדלים. והנה, אני כותב פה כמה דגשים. אחד, לא להחליף לפוליסה חדשה רק בגלל המחיר. תחליפו, האם אתם מתרשמים שזה טוב לכם. להיפגש עם איש מקצוע, להבין מה יש לכם ומה הוא מציע. אם מצב הבריאות שלכם לא כל כך טוב כרגע, תישארו עם מה שיש, כי על מנת להחליף, עושים הצהרת בריאות חדשה. ואם נשארים עם מה שיש, לבקש הנחה. חברות הביטוח עכשיו, בגלל התחרות הזאת, נוטות לאשר הנחות. תבקשו הנחה מהסוכן הביטוח, או ישירות אפילו מחברת הביטוח. ועוד דבר אחרון, הנושא של התרופות, תרופות מחוץ לסל. גם אם אתם נשארים עם הקיים, הפרק של התרופות החדשות הוא מאוד רחב, הוא כולל תרופות ביולוגיות, תרופות בהתאמה אישית, אז אפשר אפילו להישאר עם הביטוח השלם הקיים, אבל לרכוש רק את הפרק של התרופות. זה יעלה לאנשים מבוגרים כמה עשרות שקלים, לילדים זה יעלה כמה שקלים בודדים, אז אפילו שיהיה לכם איזה כפל בנושא תרופות, אבל אני רואה את זה בחשיבות גדולה. איזה עוד רכיבים בביטוח הבריאות מוכרים לנו? ויש לכם שמות שונים, נספח אמבולטורי, רפואה שלמה, ביקור רופא, אבחון מהיר, ממש שמות יצירתיים. אני יכול להגיד שהדבר החשוב מכל הנספחים האלה זה נספח אמבולטורי, זה כן חשוב. כל שאר הדברים זה nice to have, לא 100% חשוב. מה גם שמהעבודה שלי, שבדקתי תיקים ומצב של הביטוחים לאנשים, אנשים בכלל לא מודעים שיש להם כל מיני נספחים כאלה, שעולים 12 שקלים לחודש, 20 שקלים לחודש, אבל לא מודעים לכך, אולי היו צריכים ולא השתמשו. אז יכול להיות שמראש לא צריך לקנות, ואם יש, תהיו מודעים לזה, תבדקו מה יש לכם. נעבור לביטוחים הסיעודיים. יש 4 גורמים שעוסקים בנושא שאדם הופך לסיעודי. הביטוח הלאומי במסגרת חוק ביטוח סיעוד ממלכתי, משרד הבריאות שמסייע או מסבסד כניסת אנשים לבתי אבות. הביטוח הלאומי בעצם מאפשר שעות, בזמן האחרון אפילו כסף, אבל אם ניקח את השעות, אז הוא מאשר
16 שעות בשבוע, 18 שעות בשבוע, שלפעמים הצורך הוא 24 שעות ביום. משרד הבריאות עוזר בסבסוד, מה שנקרא קודים, חלקכם שמעו את זה, אולי טיפול בהורים וסבים, עוזר לאנשים להיכנס לבתי אבות ציבוריים או בתי אבות פרטיים, אבל שעובדים עם משרד הבריאות. במקרה כזה עושים בדיקת זכאות, אחד של האדם עצמו, ואחר כך הילדים, ורק אם אין מספיק כסף, הוא עוזר בסבסוד, וממש מסדרים את הילדים לפי רמת ההכנסות, אתה תשלם 3,000 ואתה תשלם 5,000. אבל נתרכז יותר בביטוחים הסיעודיים, מה שנקרא ביטוח סיעודי, זה קופות חולים וחברות הביטוח הפרטיות. לפני כן, מה זה סיעודי? יש ממש הגדרה, לא אכנס להרבה פרטים, יש 6 דברים שאדם יכול לעשות או לא יכול לעשות, בשפה המקצועית זה נקרא ADLים, Activity of Daily Living, אדם שלא עושה 3 מתוך הפעולות, נחשב סיעודי, או אם הוא עושה 2, אבל אחד מהם זה שליטה על סוגרים, או שאדם הוא נמצא בהגדרה של תשישות נפש, בשפה המקצועית, מה שאנחנו מכירים כדמנציה, מוגדר כסיעודי. פוליסות סיעודיות ישנות, היה שם 4 פעולות מתוך 6, אבל לרוב זה 3 מתוך 6. באמצעות קופת חולים, הפוליסה היא אחידה. התשלום הוא לא אחיד, אבל הפוליסה היא אחידה. זה גם מאפשר מעבר מקופת חולים אחת, בלי לעשות הצהרת בריאות חדשה על הביטוח הסיעודי. לכן הפוליסה היא אחידה. והפוליסה תקפה ל-60 חודש, 5 שנים, זאת אומרת, אדם נעשה סיעודי, אז הוא יכול לקבל מהביטוח שיש לו דרך קופת חולים עד 5 שנים. בדרך כלל זה בסדר, אבל הרבה פעמים, בייחוד במצב של דמנציה, אנשים נמצאים בבית אבות יותר מ5 שנים. אמרתי שיש הבדל בין קופות חולים בתשלום, אבל יש גם הבדל מתי אדם יצטרף לביטוח. אני מבקש לעבור למיוט, מי שיצטרף עכשיו. בטבלה הזאת, אתם רואים שבדרך כלל אנשים שהצטרפו לפני גיל 49, התגמול החודשי זה 10,000 שקל במקרה שאדם נמצא במוסד סיעודי, או 5,500 אם הטיפול הוא בבית. אם הוא יצטרף בגיל יותר מאוחר מ-49, הסכומים יורדים, למרות שהתשלום הוא אותו תשלום. ביטוח סיעודי באמצעות חברות הביטוח, ואני רוצה להדגיש שאי אפשר כבר להצטרף היום לביטוח סיעודי בחברת ביטוח, חברות הביטוח עצרו את זה. הם הגיעו למסקנה שהן מפסידות מהביטוחים הסיעודיים, אז למי שיש, שישמור על זה. היה אפשר לקנות ביטוח סיעודי, מתכונת של פיצוי עד סכום של 20,000 שקל, ועכשיו אני רוצה להדגיש משהו שלא הרבה מכירים, בביטוחים הסיעודיים הפרטיים, ברוב הביטוחים יש דבר שנקרא ערך מסולק. אנשים שקנו בגיל צעיר ביטוח סיעודי וכבר שילמו 15 שנים ו20 שנה, הם יכולים להפסיק לשלם, הביטוח לא הלך לאיבוד, הם עדיין יהיו מבוטחים על אחוז מסוים מתוך מה שהם קנו, זה תלוי בגיל שהם הצטרפו ובכמה שנים שהם כן שילמו. אבל זה דבר שכל אחד יכול לבדוק בפוליסה, בכל פוליסה ממש תראו, אם תבקשו או יש לכם את הפוליסה
המקורית. ממש תראו טבלה שיהיה כתוב, אחרי 10 שנים, ערך המסולק הוא כזה וכזה, אחרי 20 שנה ערך המסולק הוא כזה וכזה. הרבה אנשים בעצם נתנו מתנה לילדיהם שהכניסו אותם בגיל צעיר לביטוח הזה, באמת הם יכולים לשלם, נגיד הילד היה בין 18-20, ישלמו במשך 20 שנה, ואחר כך הילד הוא כבר מבוטח בלי צורך לשלם. תבדקו, תעשו את זה, אל תבטלו סתם, תבדקו את זה ממש טוב טוב, אבל מי שיש לו פוליסה ותיקה, שווה לבדוק, לפחות לדעת. הפוליסות שנמכרו באופן פרטי היו שונות. היו כמו קופת חולים ל5 שנים, היו הפוך עם המתנה של 5 שנים, בעצם משלימה את קופת חולים, ואז לכל החיים, כל אחד, אני אחר כך אסביר איך לבדוק, כל אחד יבדוק מה יש לו. ביטוח נוסף, שמוכרים לנו את זה בטלפון בצורה מסיבית, זה ביטוח תאונות אישיות. זה פיצוי חד פעמי בעקבות תאונה בארץ, בחול, שגרמה למוות, נכות, שברים. שברים זה הדבר, בעצם כסוכן ביטוח, זה הדבר הכי הרבה שנדרשתי בתביעות לטפל בזה. עכשיו, זה ביטוח שאני מאוד ממליץ אותו לעצמאים. אפילו עצמאים שיש להם ביטוח אובדן כושר עבודה. בייחוד עצמאים שעובדים בעבודה מסוכנת, ועצמאים שעובדים עם הגוף שלהם. לא יודע, מטפל ברפואה סינית, אני מאוד ממליץ. לשכירים פחות, כי שכיר עם שובר רגל וישכב בבית שבועיים או חודש, לא יפטרו אותו מעבודה, יש לו ימי מחלה, המשכורת תמשיך. גמלאים, גם זה לא. זאת אומרת, לגמלאים לא יקרה שום דבר כלכלי, אם ישכבו בבית עם רגל שבורה במשך חודש. בכל זאת, הסתייגות דווקא לגמלאים מצד שני, כי מצד שני, הרבה פעמים שאנשים מבוגרים נופלים, התוצאה כמעט מיידית זה שבר באגן או ברגל או ביד, וזה לא סתם ששוכבים בבית עם רגל שבורה, אלא יש צורך בעזרה, עזרה מבחוץ על ידי מטפלת, עוזרת, עזרה ברחצה, עזרה בלבישה. זה יכול להיות שזה לתקופה מסוימת, אבל זה עולה כסף, וביטוח כזה יכול לאפשר את זה. אבל לבדוק, אני כבר במסגרת העבודה שלי מצאתי אנשים מבוגרים עם 4 ביטוחים שונים לתאונות אישיות. נכון שהוא יקבל מכולם, אבל כמה צריך. אז תבדקו כמה תאונות יש לכם, והאם יש לכם צורך בזה. נעבור לביטוח חיים, יותר אופייני לאנשים צעירים עם ילדים קטנים בבית. ביטוח חיים, או מה שנקרא ריסק, זה הסכם עם חברת הביטוח, שחברת הביטוח משלמת כסף לפי מה שאדם קנה. זה יכול להיות, בדרך כלל אנחנו מכירים את זה כסכום חד פעמית, אבל אפשר גם לרכוש ביטוח כזה שייתן קצבה חודשית. כמה תובנות על הביטוח חיים. ושוב, אני מדבר אל הצעירים בינינו. גם פה הייתה רפורמה. ב-2019, לא מזמן, לפני 1.5 שנה, הייתה ממש דרישה של רשות שוק ההון אל חברות הביטוח, בואו תורידו את התעריפים, כי תוחלת החיים עלתה. באמת, היום אם מישהו רוכש ביטוח חיים, התעריף הרבה יותר זול מה שהיה לפני פברואר 2019, זה יכול להגיע אפילו לפעמים, תלוי בגיל, עישון וזה, אבל 30-40% הבדל. אז שוב, במסגרת הטלפונים שאנחנו מקבלים, בואו תחליפו את ביטוח החיים, זה נכון, אבל
תבדקו, אם יש לכם בעיות בריאות, תישארו עם הפוליסה הקיימת. גם כאן, כמו בביטוח הבריאות הישן, לבקש הנחה, ותקבלו הנחה משמעותית, פשוט לבקש הנחה על ביטוחי החיים. ביטוח נוסף שהוא פחות פופולרי, פחות אנשים מכירים, נקרא ביטוח מחלות קשות. אני רואה את זה כביטוח חשוב במסגרת מה שאני קורא המאסט. אגב, ביטוח חיים למשפחה עם ילדים קטנים זה גם מאסט. ביטוח החיים הוא מאסט, גם מחלות קשות. ביטוח מחלות קשות זה ביטוח שנותן פיצוי כספי, כמו ביטוח חיים, במקרה של גילוי מחלה קשה. ויש רשימה גדולה מה זה מחלה קשה, אני פה כותב את העיקרים, יש 30 מחלות, חברות ביטוח מתהדרות ב-40 סוגי מחלות, אבל רשמתי פה את הדברים העיקריים. עכשיו, למה צריך את הביטוח הזה? במקרה שיש חולה, בואו נקרא לילד בשמו, במקרה שיש חולה סרטן בבית, אז בהרבה מקרים יש בעיה כלכלית בבית. אם אחד מבני הזוג פחות עובד, השני מלווה אותו, ויותר מזה, אם יש במשפחה ילד חולה סרטן בבית, אני מכיר עצמאים שסגרו את העסק שלהם, כי צריך להיות סביב הילד הזה, 24 שעות, כל המשפחה עושים תורנות. לילדים המחיר מאוד מאוד זול. משהו כמו 5 שקלים לרכישת פיצוי של 100,000 שקל. אפשר לקנות בין 100,000 שקל לבין 700,000, אני לא חושב שצריך להגזים, סדר גודל של בסביבות 200,000, 250,000, זה סביר בהחלט, ושוב, גם כאן תדאגו שלפחות לילדים ולסבים, לנכדים שלהם, יהיה את הביטוח הזה, הוא ממש לא יקר וחשוב מאוד למשפחה. ביטוח נוסף שאני קורא לזה מאסט, שוב, אנשים לא מודעים לזה, זה ביטוח הדירה. ממש לפני כמה ימים שמענו על שריפות באזור הצפון, בנצרת עילית, נוף הגליל, ובעוד איזה מקום אחר בארץ, אני לא זוכר, שנשרפו דירות שלמות. וביטוח הדירה מתחלק לביטוח מבנה, שכולל בעצם את הבלוקים ואת כל מה שמחובר, המתקנים, הצינורות, כולל הארון מטבח, העסקות והמזגנים שמחוברים לקיר. התכולה זה החפצים, מוצרי חשמל, בגדים, רהיטים. עכשיו, זה יכולה להיות בעיה כלכלית קשה מאוד, אם יש שריפה, וכל תכולות הבית הולך לאיבוד. נראה לכם כמה זה עולה, אבל לקנות כזה חדש, אפילו יד שנייה, זה בסביבות 200,000 שקל. שלא לדבר שגם הבית עצמו. לכן חשוב שיהיה ביטוח מבנה, אני תכף אגיד כמה תובנות על ביטוחי דירה. שני דברים שלא מדברים עליהם כל כך. אחד, ביטוח ערך הקרקע בבית משותף. ופה אנחנו בגבעת קנדה, רובנו, אני חושב שכולם גרים בבית משותף. יש לנו שכנים מלמעלה, למטה, מהצדדים. תראו לכם שיש פיצוץ גז, ואני לא צריך ללכת רחוק, היה לפני כמה שנים פה בגילו, בית שהתמוטט מפיצוץ גז, ולכם יש ביטוח דירה, אבל השכן שלכם מלמטה ולעוד 2 שכנים מהצדדים, הם לא עשו ביטוח דירה. בעצם חברת הביטוח באה אליכם ואומרת, אוקיי, בואו, תקימו את הבית, אבל אי אפשר. אוקיי, קחו את הכסף, כמה שעולה הבלוקים. דרך אגב, הביטוח מבנה הוא על הבלוקים, הוא לא כמה ששווה הדירה. אז לכן אפשר להוסיף, ולא כל הסוכנים יודעים לדבר על זה,
לקנות את ערך הקרקע, זאת אומרת, להוסיף על ביטוח הדירה ולהוסיף את ערך הקרקע. לא צריך את זה בווילות, או לדאוג שלכל השכנים יהיה ביטוח דירה, או לרכוש את ערך הקרקע, על מנת שבמקרה שבאמת הבית יתמוטט משריפה, רעידת אדמה או פיצוץ גז, אתם תוכלו לקבל את הכסף ולקנות לכם דירה בערך שווה במקום אחר. הדבר השני שרשמתי, ביטוח צד ג'. לחלק מהאנשים, לחלק גדול מהאנשים, יש ביטוח מבנה במסגרת משכנתה. והם עשו את ביטוח המבנה, לקחו בבנק, נגיד בנק לאומי, לקחו את ההלוואה בבנק, ואמרו להם, לך לחדר הצדדי, תעשה ביטוח חיים וביטוח דירה. הם הלכו לחדר הצדדי באותו בנק לאומי, ועשו ביטוח מבנה. הביטוח הזה, שנעשו דרך הבנקים, לא כולל ביטוח צד ג'. ביטוח צד ג' חשוב, אם במקרה, לא אתם, אבל אנשים שבאים אליכם, קרה להם משהו, החליקו, נפלו, הדוגמה שתמיד אני נותן, הציץ מהמרפסת נפל על ילד ששיחק בחוץ. שיהיה לכם את הביטוח צד ג', ולמי שיש ביטוח דרך המשכנתה, שהוא עשה את זה בבנק, רוב הסיכויים, כמעט כל הסיכויים שאין לו את הביטוח הזה, אני ממליץ לעשות את הביטוח דרך חברת ביטוח רגילה, שיכלול גם ביטוח צד ג'. עכשיו נעבור לאיתור הביטוחים, איך אנחנו מוצאים את הביטוחים שלנו. נכנסים בגוגל, כותבים הר הביטוח. בצד שמאל אתם רואים כל מיני דברים שמקבלים. חוץ מאחד, רוב האתרים שאתם רואים זה מתחזים, כאלה שרוצים למכור לכם, כאלה שרוצים לעשות לכם שינויים בביטוחים. תבחרו את הר הביטוח שהכתובת מסתיימת באותיות gov.il, רק לזה, לא להיכנס לשום דבר, זה אתר חינם, לא יבקשו מכם מספר טלפון, כן, תצטרכו להכניס תעודת זהות ותאריך הנפקת תעודת זהות, ועוד שאלות אימות, אבל תקבלו בסופו של דבר את כל הביטוחים מחולקים לפי ביטוח כללי, מה שנקרא אלמנטרי, דירות ורכב. אני רוצה להגיד שבהתחלה זה מבהיל, כי תראו הרבה ביטוחים, כי ביטוח הבריאות שכולל 4 או 5 פרקים, אתם תראו את זה כאילו יש 4 או 5 ביטוחים שונים. אז יש לכם שם אפשרות להעביר את זה לאקסל, מי שמתמצא באקסל, זה הדבר הכי טוב, אז תוכלו למיין לפי מספר פוליסה, תראו שיש 4 שורות עם אותה מספר פוליסה, הכל זה ביטוח בריאות, כי לפעמים זה מבהיל. כן, תראו שם אם יש כפילויות או לא. זה דוגמה שאני עשיתי ללקוח שלי, אז מתוך הר הביטוח, משכתי את זה, ייחדתי ביטוחים תחת אותו מספר, באמת רואים שיש בענף כללי ביטוח דירה ורכב, בתחום הבריאות יש ביטוחי בריאות שונים, זאת אומרת, יש תאונות אישיות, מחלות קשות, במקרה הזה אין כפילות, ויש גם ביטוחי חיים. אז תיכנסו, תורידו, מי שלא מתמצא באקסל יכול להדפיס לקובץ PDF, אבל תעברו על זה. אתם יכולים לבקש מכל חברת הביטוח שאתם רואים, העתק הפוליסה או את הדוח השנתי האחרון, לקרוא, לנסות להבין. ועכשיו אני אדבר על כפילויות, ולפני שאני אדבר על כפילויות, אני אסביר 2 מונחים בנושא ביטוח, אחד שיפוי ואחד פיצוי. הביטוחים הם בשני
שתי האפשרויות האלה, שיפוי או פיצוי. פיצוי זה כמו ביטוח חיים, קורה לי משהו, אני מקבל כסף לפי מה שקניתי. לא משנה איזה נזק היה לי. עכשיו, במקרה שיש לי שני ביטוחי חיים, אני מקבל, לא אני, המשפחה שלי, תקבל משתי חברות הביטוח השונות. נגיד מישהו עשה ביטוח חיים בחברה אחת על 1,000,000, בחברה שנייה על 500,000, הוא יקבל, בסוף הדבר, לא הוא, שוב, המשפחה, יקבלו 1,500,000 משני חברות הביטוח. שיפוי זה משהו, זה סוג ביטוח שאמור להחזיר אתכם למצב הקודם. הדוגמה הבולטת זה ביטוח דירה. אני מבקש ממי שלא במיוט לעבור למיוט, כי זה עושה רעשים. ביטוח דירה במקרה של שריפה, חברת הביטוח תחזיר את הנזק, או אפילו תתקן בעצמה. ואם עשיתם שני ביטוחי דירה בטעות, לא ידעתם, ואגב, אני, במסגרת העבודה שלי, אני מוצא את זה לא מעט, זה לא, כמו שאני כותב, לא דבר נדיר. אדם שעשה ביטוח אחד דרך חברת ביטוח רגילה, והשני דרך המשכנתה, יש לו שני ביטוחים על אותו דירה, הוא לא יקבל פעמיים, הוא יקבל רק פעם אחת, ויש מצב אפילו ששתי חברות הביטוח יתחלקו בהוצאות. אז פה, איפה שיש שיפוי, זה כפילות אמיתית. פה יש רשימה, אני לא אעבור במפורט על הכל, איזה ביטוחים הם פיצוי ואיזה שיפוי. נגיד ביטוח בריאות, שדיברתי על זה לאחרונה, זה שיפוי. אפשר לעשות ניתוח רק במקום אחד, גם אם יש שני ביטוחי בריאות. ביטוח תאונות אישיות הוא פיצוי. עכשיו אני אדבר על הביטוחים שיש לנו, עוד לאנשים שעובדים ומפרישים לפנסיה, בתוך התוכניות הפנסיוניות. כמו שאמרתי, זה בפוליסות שמוגדרות כפעילות, איפה שמפקידים כספים. אתם כעצמאים, או אתם כשכירים שהמעביד מפקיד לקרן הפנסיה או לביטוח המנהלים. אז איזה ביטוחים יש לנו שם? באופן כללי מדובר על ביטוח חיים וביטוח אובדן כושר עבודה. בקרנות הפנסיה המינוח הוא קצת שונה, אנחנו מדברים על קצבת שאירים או קצבת נכות, ובקרנות הפנסיה הביטוחים האלה מובנים, הם חלק מהתקנון. יש לנו אפשרות לשנות, אבל באופן כללי זה מובנה בתוך הביטוח. בביטוח המנהלים אנחנו ממש קוראים לזה ביטוח חיים וביטוח אובדן כושר עבודה. השאירים בקרן הפנסיה הם מוגדרים כבן זוג, לא חייב להיות בן זוג באותו מין ולא חייב שהם יתחתנו, אבל כן ידוע בציבור. הוא יהיה זכאי בערך ל-60% עד 60% מהשכר הקובע, ילדים עד גיל 21 יכולים לקבל עוד עד 40%, זאת אומרת ביחד למשפחה עם ילדים יכול להגיע שהמשפחה תקבל כל חודש בעצם את השכר שהיה לו. האובדן כושר עבודה, מה שנקרא קצבת נכות, באופן מלא, אם הוא נכה מלא ומתאים להגדרות, הוא יקבל 75% מהשכר המובטח. בביטוח מנהלים זה לא מובנה, אלא היה צריך לרכוש את זה כתוספת. אז יש, בביטוחי מנהלים אפשר לרכוש ביטוח חיים, זה על חשבון מרכיב התגמולים, ואני כותב פה באדום, ממליץ לבדוק אם יש, ולבטל או להוציא את זה החוצה, ואם מציעים לכם ביטוח מנהלים, לא לבחור באפשרות הזאת, ולרכוש את הכיסוי הזה מחוץ לפוליסה. כי הביטוח חיים בתוך ביטוח המנהלים בעצם אוכל את החיסכון, אנחנו לא שמים לב שהמחיר עולה ועולה, בייחוד אנשים מבוגרים שקנו את הביטוח הזה לפני 20 ו-30 שנה,
בתעריף גבוה וגם גילם גבוה, לבדוק מה שיש להם ולנסות להוריד את זה מתוך ביטוח המנהלים. אובדן כושר העבודה מצד שני זה על חשבון המעסיק, פה בהחלט טוב שיהיה בתוך הפוליסה, גם כאן אפשר לרכוש עד 75% מהשכר, יש כל מיני תקרות אחרות, אני לא אכנס לפרטים. מה עושים? אתם מקבלים או בדואר או אתם מקבלים אפשרות להיכנס לאזור האישי שלכם בחברות ביטוח, תבדקו, הדבר הכי פשוט זה לבדוק בדוח השנתי האחרון, יש ממש קובייה שבנויה מאוד יפה, מאוד טוב, שכתוב איזה כיסויים יש. הקובייה הראשונה שאתם רואים פה זה ביטוח המנהלים, מה תהיה הקצבה החודשית בפרישה, מה יהיה במקרה מוות, מה יהיה במצב של אובדן כושר עבודה. יש דבר שנקרא שחרור, במילה אחת, זה מצב שאדם נמצא באובדן כושר עבודה, אז חברת הביטוח לא רק משלמת לו את אובדן כושר עבודה, גם מפרישה לביטוח המנהלים שלו את מה שהוא והמעביד היו אמורים להפריש. אז תבדקו מה יש לכם. אותו דבר בקרן פנסיה, פה יש טיפה יותר מפורט, מה קורה לאלמן, מה קורה ליתום, הורה נתמך, מה קורה בנכות. ופה זו הזדמנות להגיד לאותם רווקים ללא ילדים, גרושים ללא ילדים, או שהילדים כבר מעל גיל 21, אם אתם רואים שיש לכם קצבה חודשית לאלמן, זה אומר שאתם משלמים סתם כסף. תבקשו להוריד את הכיסוי הזה, תבקשו את זה מקרן הפנסיה, באמצעות סוכן הביטוח, הישירות מהפנסיה, תצטרכו לעקוב אחרי זה, כי זה, גם אם יורידו לכם, זה יתקף לשנתיים, בעוד שנתיים שוב תצטרכו להוסיף שאתם עדיין רווקים או גרושים. טוב, לפני סיום, אני אדבר על מוטבים. שוב, זה נושא חשוב, אנשים לא מודעים לזה כל כך, ואני אדבר על... אני מבקש עוד מישהו שהוא לא העביר למיוט, זה מפריע, יש פה רעש. אלי, לדעתי יש לך אפשרות לעשות מיוט אול או משהו כזה. פעם לא גיליתי איך עושים את זה. אוקיי. אני לא יודע להגיד לך גם. כן, אני לא רוצה לעשות תוך כדי זה. טוב, אז אני אדבר על המונחים שאירים, יורשים, מוטבים, האם הם מילים נרדפות? כנראה שלא. רגע. אלי, אתה יכול לראות ברשימת המשתתפים מי לא עשה מיוט. כן, אבל בגלל שאני בתוך רגע. אוקיי. רגע. טוב, מצאתי את הדרך. אז אני אתחיל רק רגע, נראה. כן. נתחיל עם שאירים. שאירים זה בדרך כלל מונח שמתאים לקרנות הפנסיה החדשות, הוותיקות, פנסיה תקציבית, ויש לזה גם ביטוי בפיצויי פיטורים. זה מוגדר כבן הזוג של העובד בשעת פטירתו, שוב, כולל ידוע בציבור, ילד עד גיל 21. יורשים, יש שני סוגי יורשים, אם אנחנו עושים צוואה, יש יורשים על פי צוואה, אם לא, יש יורשים על פי דין, שוב, אני לא אכנס לפרטים, בדרך כלל זה
בן הזוג חצי והילדים את החצי השני, ומוטבים מה שכל אחד קבע בקרן הפנסיה, בחיסכון בקופת הגמל או בקרן ההשתלמות, שהוא קבע מי המוטבים. כל אחד יכול לקבוע כראות עיניו. אז מה עושים? שוב, אנשים מבוגרים, אבל לא רק. בייחוד במצב שהיו שינויים, אנשים התגרשו, אנשים התאלמנו, רוצים משהו לשנות, להודיע על שינוי מוטבים. וגם אם לא זוכרים מה שעשינו, יש בכל חברת ביטוח טופס מיוחד, שינוי מוטבים, אפילו אם זה חוזר על עצמו, תודיעו, המוטבים שלי 1, 2, 3. לא לכתוב, אם אתם כותבים יורשיי החוקיים, זה בסדר, אבל במצב כזה שמישהו הלך לעולמו והוא רשם יורשיי החוקיים, אז היורשים יחכו לכסף עד שיהיה, ברח לי המינוח המשפטי, הודעה על צו ירושה. זה יכול לקחת כמה חודשים טובים. אני יכול לספר על אמא שלי שנפטרה, אז היא עשתה איזו תוכנית חיסכון בחברת ביטוח, שכתבה את הילדים שלי, הנכדים שלה, כמוטבים, ושבועיים אחרי שהיה לי תעודת הפטירה, הילדים שלי קיבלו את הכסף. אבל אני, את הכספים מהבנק, קיבלתי כמעט אחרי שנה. אז לא לרשום יורשי חוקיים, לכתוב ממש שמות. תשימו לב שזה, אם אתם כותבים באחוזים, שזה מסתכם ב-100, וממש לכתוב שם, תעודת זהות, מה שיש בטופס, תשימו לב שזה מסתכם ב-100. עכשיו, ממש אחרון, דרך אגב, זה שקף שהוספתי את זה היום בבוקר. מה לא עושים? אנחנו בזמן האחרון מוצפים בטלפונים, SMSים, מציעים לנו הוזלות, בדיקות חינם, משקרים, כותבים שהם מטעם משרד האוצר, ממש לא, אף אחד לא מצלצל אליכם מטעם משרד האוצר. אני שמתי פה בצד תמונה של SMS שאני קיבלתי. משרד האוצר הורה להפחית משמעותית. לא הייתה הוראה כזאת, היו רפורמות, היו שינויים, לא הייתה הוראה. לא, אני מציע לא לענות להם בכלל, ודאי לא לתת להם מידע. לפעמים זה מידע שנראה נאיבי ותמים. תן לי תאריך הנפקת תעודת זהות, כי לפעמים מספר תעודת זהות יש להם מכל מיני מקורות אחרים, אבל אין להם את תאריך הנפקת תעודת זהות. כשאתם מוסרים להם את תאריך הנפקת זהות, הם יודעים עליכם הכל, איזה ביטוחים יש לכם, איזה פוליסות יש לכם, הכל. כן, תעשו בדיקה עם איש מקצוע, בעל רישיון, שאתם מכירים או קיבלתם המלצה על זה. זהו, תודה. שוב, שאלות, אני משאיר את השקף הזה עוד לדקה, אם אתם רוצים לרשום מספר טלפון או מייל, תוכלו לשאול אותי באופן פרטי. אני אעשה סטופ שייר, וזה הזמן לשאלות. שוב, שאלות כלליות שכולם יכולים לשמוע, זה הזמן, תפתחו מיקרופונים, כל מי שרוצה לדבר. שאלות פרטיות, ואני בטוח שיש הרבה שאלות פרטיות, אם אתם לא רוצים לשתף את כולם, תוכלו לשלוח לי במייל או בוואטסאפ מחר או במהלך שבוע הבא. אני רוצה לשתף את כולם בתודה רבה על היוזמה, ותודה רבה על ההרצאה, ופשוט נפלא. כל הכבוד לך. אלי, ממש. אני מצטרפת. מהימן, הכל תענוג. תודה. אלי, כן. גם להצטרף למה שגידי אמר, כל הכבוד ליוזמה, כל הכבוד לביצוע, זו עבר בצורה ממש מובן לכל וברור לכל, ובאמת חידשת לנו הרבה דברים.
רציתי לחדד או להוסיף מהניסיון שלי, א', להדגיש שלאנשים מבוגרים באמת, כמו שאתה אמרת, אם יש להם כפילות בביטוחי בריאות, שלא יבטלו את זה, כי זה גיל שאנחנו צריכים להפעיל את הביטוח וליהנות ממנו. אבל לגבי הכפל של השיפוי, למשל, מהניסיון שלי, אם יש לך שני ביטוחים, והלכת לרופא, והרופא נגיד ביקש 2,000 שקל, והביטוח הראשון מכסה אותך עד 1,000 או 75%, אתה יכול לקבל את ההפרש מהשני. זה לא סותר אחד את השני. נכון, השיפוי הוא, הרבה פעמים מבקשים את החשבונית המקורית, על מנת שלא תעשה תרגילים, בזמן האחרון הם קצת מבטרים. אתה מגיש את הקופת חולים, ואחר כך אתה מעביר את הקופת חולים, כן. אבל אם יש לך כפול, אם יש לך שני ביטוחי בריאות פרטיים כפולים, אתה משלם 200 שקל לחודש ויותר, אז חבל שיהיה כפול. אם יש לך באמת שני ביטוחי, אני לא מדבר שיש ביטוח בקופת חולים וביטוח פרטי, זה בסדר, אבל אם יש שני ביטוחים פרטיים, חבל לשלם מאות שקלים לחודש, כל חודש כפול, בשביל 1,000 שקל לרופא הפרטי. אוקיי, והערה נוספת, מהניסיון שלי, מוטב בקרן פנסיה גובר על מוטב בצוואה, ונתקלתי בזה ואנשים לא מודעים לזה. כלומר, אם אתה בקרן פנסיה כותב מוטב ילד אחד, נקרא לו מוישה, ובצוואה יש לך את מוישה ואת יצחק ואת אהרון, רק מוישה יקבל, אפילו שזה כתוב בצוואה, אנשים לא יודעים את זה, אני נתקלתי וזה כדאי לתת לזה. זה נכון, זה נכון. אני לא נכנסתי לזה, כי ההרצאה שלי מבוססת דווקא על אנשים, משפחות צעירות יותר, שאין להם קרנות פנסיה ותיקות או משהו כזה. קרנות פנסיה מבוססות על תקנון. לא כתוב, באמת לא משנה מה כתוב בצבא. זאת אומרת, יש סיפור שהתפרסם על אחד שכתב בצבא שלו, שהוא רוצה להשאיר את הפנסיה לאשתו הראשונה, אם ילדיו. אבל קרן הפנסיה לא קיבלה את זה, כיוון שבתקנון שלה כתוב אשתו הנוכחית. אז, אבל בכל זאת, היום היה לא מזמן תקדים קצת אחר, אני לא יודע כמה זה תקדים משפטי, בכל אופן אני אומר לאנשים, לכל אחד מכם, תשימו לב איזה מוטבים, עדיף שאתם תשלטו על זה, ולא שאחר כך המוטבים יצטרכו לריב בבתי המשפט. אם רוצים ממש להיות בסדר, למי שעשה צוואה, לקחת את הצוואה הזאת ולשלוח לחברות הביטוח ולהגיד, זו צוואתי, תמלאו אותה לפי זה. עדיין זה לא יהיה תקף בקרנות הפנסיה הוותיקות שבנויות על תקנות. הרבה. אפשר לשאול, אלי? כן, בבקשה, שזה אני כאן. קודם כל, זה היה מחכים מאוד, הדברים שאמרת. אני רוצה להתייחס למשהו, או לשאול משהו שאתה דווקא לא התייחסת אליו. מה במצב שקורה מקרה ביטוחי? אנחנו שומעים הרבה מאוד על חברות ביטוח שמנסות, עושות כל מיני טריקים ומנסות כל מיני דרכים כדי להתחמק מלתת את הפיצוי שמגיע לדעת המבוטח, אבל חברת הביטוח עושה כל מיני טריקים. האם אתה יכול קצת לדבר על זה, קצת להרחיב על זה, לתת דוגמאות ואיך מתמודדים עם זה? התחיל בבדיחה, ואני לא יודע אם זה אמיתי או לא, אבל אדם שנפל מקומה שנייה ונחבל, שבר כמה דברים, סוכן הביטוח בא אליו לבית חולים ואומר, יש לי בשורה טובה ובשורה לא טובה. הבשורה הטובה שחברת הביטוח הכירה בנפילה שלך. ומה הבשורה הלא טובה? שהיא לא הכירה בזה שפגעת בקרקע. זה בדיחה, אבל, ובאמת חברות הביטוח הן חברות עסקיות לכל דבר, והן תמיד ינסו לא לשלם. ואני אומר, זאת אומרת שהייתי סוכן ביטוח,
התמודדתי עם השאלה הזאת, ואחד הדברים שאמרתי, שאני מעדיף שיהיה לי ביטוח, שיהיה לי על מה להילחם, לעומת שלא יהיה לי ביטוח בכלל. הדבר הנוסף שאני רוצה להגיד, זה תעזרו בסוכן הביטוח. לפני שאתם פונים לעורך דין, עורך דין יגזול לכם 20% מהתגמולים שתקבלו, בהרבה מקרים אין צורך, סוכן הביטוח ידע איזה תפסים להגיש, מה הפרוצדורה, הוא יכול גם, הוא מכיר את האנשים, סוכנים ותיקים, מכירים את האנשים, יוכלו גם בדברים אפורים, שהם בשטח האפור, כך שתקבלו את הביטוח. לפעמים יש דברים שבאמת הם לא מוגדרים כמקרה ביטוח, ולפעמים חברות הביטוח צודקות, אבל לא תמיד, והן עושות מאמצים על מנת לא לשלם. אבל צריך לדעת איך להילחם ולא לוותר, להיעזר בסוכן הביטוח, ואם אין ברירה, גם דרך עורך דין. אוקיי. תודה. תודה רבה, אלי. טוב, אז אם אין שאלות, אז שוב, שאלות פרטיות, אל תהססו, תשאלו אותי בטלפון, בוואטסאפ, במייל, כל דרך שאתם רוצים. ושוב, אם יש מישהו מביניכם, השכנים שאתם מכירים, שיש להם הרצאה בכל נושא שהוא, מדע, ספרות, הומני, לא יודע, עורך דין שיכול לדבר על צוואות וירושות, תביאו אותו אלינו שיהיה המרצה הבא. אוקיי, אז תודה לכם, תודה לכל מי שהצטרף. תודה רבה, אלי. תודה לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה.